מטופלים יקרים, עברתם ניתוח השתלת אלבד וחשוב לנו לשמור על בריאותכם. בסרטון זה נסביר איך לבצע החלפת חבישת מוצא הכבל. נעבור ונדגים שלב שלב. יש להקפיד על סדר הפעולות ולבצע אותן בזהירות ובבטיחות על מנת להגן ממחוללי זיהום. אז לפני הכל, קיימות שתי ערכות חבישה שונות. האחת, ערכת חבישה להחלפה שבועית, בה תמצאו חבישת CHG. והשנייה, ערכת חבישה להחלפה יומית, בה תמצאו חבישת היפודרס. בכל ערכת חבישה תמצאו את הפריטים הבאים: מסכה כירוגית למטפל ולמטופל, כובע, זוג כפפות נקיות, זוג כפפות סטריליות, מגבון להסרת דבקים, מגבון אלכוהול לניקוי אזור החבישה לפני הסרה, משטח סטרילי, אחד לכל החלפה, 5 פדי גזה, מקלון חיטוי וקיבוע כבל. סוג החבישה נקבע בהתאם להנחיות הרפואיות. סדר פעולות החלפת החבישה זהה לשתי הערכות. החלפת החבישה נעשית אחת לשבוע כל זמן שהאזור החבוש נקי וללא הפרשות. בכל מקרה אחר, יש להתייעץ עם צוות מרפאת האלבד. אז בואו נתחיל. את החלפת החבישה חשוב לבצע בבגדים נקיים. יש לשטוף היטב את הידיים. לאחר מכן, יש להכין משטח נקי עליו תניחו את ערכת החבישה וחומר לחיטוי הידיים. כשהכל מוכן, חטאו את הידיים בחומר חיטוי ופיתחו רק את החלק העליון של האריזה בצורה סטרילית, כאשר אתם נוגעים רק בחלק החיצוני, בצבע הכחול, ולא בחלק הפנימי, שבצבע לבן. שימו בצד את הכפפות הסטריליות ופד האלכוהול. אספו את השיער בכובע הכיסוי ועטו על עצמכם מסכה. חשוב לזכור שגם המטפל וגם המטופל מחויבים לעטות מסכה. לאחר מכן, יש להמשיך לפתוח את שאר האריזה. הפכו את השקית הריקה לפח, בו תניחו את האשפה. בשלב הבא, חטאו שוב ידיים ועטו כפפות נקיות. קחו את המטלית להסרת דבקים והסירו בעזרתה את הקיבוע וגם דבק נראה לעין. לאחר מכן, נקו את האזור סביב החבישה עם פד האלכוהול. לאחר הניקוי, התחילו בהסרת המדבקה. ההסרה נעשית כאשר החלק שהודבק אחרון מוסר ראשון. שימו לב לשלבים בדיוק כמו בצילום. ראשון, מוסר את המדבקה עם התאריך. לאחר מכן, החלק שמתחת לכבל, ואחרון, מוסר את חבישת ה-CHG הגדולה. לפני הסרת החבישה בשלמותה, הניחו יד אחת על הכבל על מנת לקבע ולמנוע תזוזה או משיכה שלו בזמן הסרת החבישה. אל חשש, בצעו זאת בעדינות וביטחון. את הכל יש לזרוק לפח שהכנתם מראש. בסיום ההסרה, הורידו את הכפפות וחטאו ידיים. הסתכלו האם יש דימום, אודם, נפיחות, הפרשה או כל שינוי מהחלפת החבישה הקודמת. עכשיו, עטו את הכפפות הסטריליות. ופיתחו את מקלון החיטוי. יחזו בשתי הכנפיים שלו עד שתשמעו קליק, וחומר החיטוי יתחיל לרדת למטה ולהרטיב את הספוג. את החיטוי אנחנו עושים ממקום יציאת הכבל בצורת ריבוע קטן בכיוונים של שתי וערב למשך 40 שניות, ולאחר מכן מגדילים את אזור החיטוי. חשוב מאוד לא לחזור פנימה לאזור שכבר נוקע. לאחר שסיימתם, זרקו את המקלון לפח מבלי לגעת בו. המתינו מספר שניות עד שתראו שהמקום מתייבש. בזמן זה, יש להקפיד לא לגעת בכלום עם הכפפות על מנת לשמור על סטריליות. נהדר, אתם בחצי הדרך. לאחר שהאזור התייבש, יש לקחת את החבישה ולהסיר את הכיסוי שלה. בדיוק בצורה הזו, את החלק של ריבוע הג'ל בחבישה יש לשים על יציאת הכבל. ולאחר מכן, תפחו קלות עם הידיים על החבישה על מנת לוודא שהיא נצמדת היטב לגוף. הוציאו את העיגול הקטן מאחד משולי החבישה והסירו את השוליים ככה שיד עוקבת יד על מנת לוודא שהחבישה לא מתרוממת. את שולי החבישה תצטרכו בהמשך ולכן הניחו אותם במשטח הסטרילי. קחו מהמשטח הסטרילי את שולי החבישה שהנחתם בצד, ובקשו מהמטופל להרים בזהירות את הכבל מהחלק המרוחק, כך שתוכלו להיכנס תחת הכבל בזהירות ולהדביק את החבישה. במידה ולמטופל אין אפשרות לסייע, קחו מתוך הערכה פד גז הסטרילי והרימו איתו את הכבל. לאחר שהמדבקה הונחה מלמטה,
קחו מרכת החבישה את השוליים שנותרו עם התאריך והדביקו את התאריך לרוחב החבישה כך שהם יחסו את החיבור של החלק העליון והתחתון. זהו זה, הגעתם לסוף, כל הכבוד. עכשיו, הוציאו את קיבוע הקבל מהאריזה, תפסו את הקיבוע משני הצדדים ומשכו את חצי העיגול על מנת לפתוח את הסקוטש. בזמן הזה, עליכם לשמור על החלק פתוח ובעזרת היד השנייה להוציא את כיסוי הדבק. מקמו את הקיבוע תחת הקבל, עדיף מעט מתחת לחבישה, ולאחר מכן הניחו את הקבל בפנים וסגרו את הסקוטש. במידה והמיקום תקין, ניתן להסיר מתחתית הקיבוע את כיסוי הדבק. שימו לב שיש צד קצר וצד ארוך, וכאשר מסירים אחד, יש לוודא שהשני לא נדבק. לאחר שהכל בוצע, הסירו את הכפפות וחטאו ידיים. הסירו את הכובע והמסכה וחטאו שוב ידיים. עשיתם את זה. עד כאן סרטון ההדרכה להחלפת חבישת מוצא הקבל. לכל שאלה או בכל מצב בו מופיע אודם, הפרשה, נפיחות, חום, שינוי בנראות, שינוי בתחושה סביב מוצא הקבל או כל שינוי אחר, יש לפנות למרפאת האלווד. תודה ובריאות שלמה.